102 FM, רדיו תל אביב. מה אנחנו נשמע? נשמעת כמו פרפר שיסמין את השיר, שזה שיר שהיא, אני כתבתי לה, כאילו היא כתבה לאח שלה, ליותם. אוקיי, אוקיי, כמו פרפר. כמו פרפר. אם היית אחר, לא הייתי יודעת איך מרגיש להיות עצובה. לרצות אותך כל כך ולפחד להגיע, לקוות שכבר תחזור בלי סיבה. כמו פרפר אל האור אני עפה בלי פחד, סיבוב בסלון יחפה, משתולמת בוכה, משתנה כמו הרוח, לא רוצה אף אחד רק אותך. מנצנת כוכב בשמיים והלב לא מפסיק לנסות למצוא לך תשובה כמו הקשת בשמיים, לדעת לשחק אותה, היא בת 12. לא יאמן. היא בת 12. איזה הרמוניה. וואו. איזה כיף ללדת דבר כזה. וואו. כיף אדיר. מה זה? מיקה. סיסי, את מושלמת. תפנימי. איך, איך? בואלה, זה קול נקי, וכבר נשמה בקול. יסמין, תסתכלי עליי. עזבי בית ספר. לא, תגיד לה את זה. עזוב, מה? אתה תממן לי את המורה איזה. לא, את הפסיכולוג. 102 FM, רדיו תל אביב.